שים הקלטה, יש. חזרה אליך. אוקיי, סבבה. רואים טוב, כן? מצוין. יופי. אוקיי, אז אני אומר שוב, רציתי לדבר היום ולהציג מספר יוזמות התנדבותיות שאנשים הקימו מתחילת הלחימה, ולתת איזשהו מבט בהקשר של ניהול ידע, ואיפה ראיתי קווים דומים ומקבילים. אני רוצה להתייחס למספר תהליכים, אני שומע את עצמי באקו, שזה לא טוב. אתם לא שומעים אותי באקו, נכון? שומעים את האקו. למה שומעים לי אקו? טוב, עכשיו זה בסדר. אז אני רוצה לקחת כמה תהליכים מרכזיים בניהול ידע, ובאמת ככה שקח את המודל הזה ולהרחיב אותו ולצמצם אותו, ואנחנו נתמקד כרגע בחמשת השלבים האלו. נתן דביר ששומעים אותו ומפריע. מה? טוב, נראה שזה בסדר. טוב, נתחיל בשלב של באמת זיהוי צרכים, השלב הבסיסי הראשון של כל פרויקט ניהול ידע שאנחנו בעצם רוצים להקים. אז אני חושב באמת שבשלב הזה אנחנו קיבלנו ציון 100, זאת אומרת, ראינו המון יוזמות, איסוף ציוד צבאי לחיילים, הכנה של אוכל לחיילים, כולנו רצנו, התנדבנו, כתפנו, תרמנו, עשינו כל מה שאפשר, אפילו השתתפנו וכל מיני אירועים שהם גם כן הכרח המצב, הכרח הנסיבות. אני אישית השתתפתי גם בהלוויה הזו, שהייתה יחסית בימים הראשונים, ומה שרציתי בעצם לומר כאן, זה שכשראיתי את המודעה הזאת, אז אמרתי לעצמי, טוב, אם פרסמו מודעה, בטח הרבה אנשים הולכים להגיע, ואם הרבה אנשים הולכים להגיע, אז לא צריך אותי, והמצב עדיין קשה, והעיר עדיין מטווחת, אז אולי מבחינה בטיחותית, לא כדאי שיהיה כמות גדולה מדי של אנשים, מצד שני אמרתי לעצמי, אולי הרבה אנשים אומרים שהרבה אנשים יגיעו, ואז אנשים לא יגיעו, אז מצאתי את עצמי בסוף מגיע ללוויה הזאת יחד עם עוד אלפי אנשים, בבית עלמין ירקון בפתח תקווה. ואני מספר את זה כי מה שראיתי פה זה בעצם המון יוזמות שבאמת עלו מהשטח מאוד מהר, וקיבלו מענה מאוד מהר, אבל המענה הזה בא בעצם באופן מאוד נקודתי וספציפי. זאת אומרת, אם מישהו הכיר חייל שנמצא באיזושהי מחלקה שחסר להם משהו, אז הוא פרסם עבור המחלקה הספציפית הזו. ואם היה צריך איזשהו אירוע כמו הלוויה, אז פרסמו עבור האירוע הספציפי הזה. ואם היה למשל המון באז סביב הנושא של הדיור הזמני, שבאמת היה מאוד חשוב, אז באמת היו דברים מאוד ספציפיים, או שאנשים באו והתנו ולתרום את הדירה שלהם, ופרסמו את זה בתפוצת נאטו, ואז בעצם מה שקרה, כמו שאני שמעתי מצד שלישי, שאשתי התנדבה באחד החמ"לים האלו של הדיור הזמני, שמעתי באחד שיחות הטלפון, שהיא מדברת עם מישהו שפרסם שהבית שלו פתוח לאירוח, אבל הוא כבר היה כל כך עצבני, מזה שהוא כבר אמר לכל כך הרבה אנשים שהתקשרו אליו, שזה כבר לא רלוונטי, שבאמת זה קצת איבד את המיקוד של הדבר הזה. זאת אומרת, מצד אחד היה פה רצון מאוד יפה לבוא ולעזור מהר לכל מי שצריך, אבל היה חסר פה את השלב קצת של הארגון, של השימור, שאם הוא היה יכול להיות ברמה קצת יותר גבוהה, זה היה יכול להיות יותר יעיל, המשאבים היו יכולים להתחלק בצורה יותר יעילה, אני הייתי יכול ללכת לאירוע אפילו הלוויה אחר, שהיה באמת צריך אותי יותר מאשר האירוע שהלכתי כמובן, אבל מבחינת חלוקה של המשאבים. אני כן אגיד כאן שהשטח רץ יותר מהר ממה שאפשר לארגן אותו, אז כן, אין מה לעשות, אבל זה איזשהו אנקדוטה שהסתכלתי על המצב, ובאמת ראיתי שהמון אנשים מציעים אותן יוזמות, עבור אותן אנשים, עבור אותן צרכים, ובאמת זה יוצר קצת בלבול. עם הזמן שעבר, סליחה שלא מצאתי תמונה יותר מעניינת, אבל התחלנו לעבור ממצב של מלחמה לאיזושהי שגרה של מלחמה, שעון המאור מצלצל בבוקר, יש לנו לוז, צריך להספיק לרוץ, בין אם זה לקחת את הילדים, בין אם זה לממ"ד, אבל יש לנו איזשהו סוג של שגרת מלחמה, ואז באמת התחילו לקום כל מיני יוזמות שהן יותר מארגנות את תוכן, מארגנות את הידע במקומות מרכזיים. אז יש למשל את המיזם הזה,
שפורסם גם כן בפייסבוק, שימו לב מה הם אומרים, יצרנו מאגר ספקים שעובדים עם ארגונים, כדי שהם בעצם יוכלו לבוא ולנהל ולנווט את המשאבים האלה בצורה נכונה ומקסימלית. גם מתנדבי חרבות ברזל, אתר שהוקם כחמ"ל חיבורים, זאת אומרת לבוא ולחבר, לאסוף את כל המידע של אנשים שרוצים להתנדב, כל המידע שאנשים צריכים סיוע, סיוע כלכלי, סיוע משפטי, סיוע, כל סוג של סיוע אחר, ובאמת להתחיל לרכז את הדברים האלה באיזשהו מקום אחד מרוכז לטובת כולם. אני רוצה לציין עוד יוזמה שנקראת עוטף עורף, אתר עוטף עורף, זו יוזמה שהוקמה בשבוע הראשון של המלחמה, על ידי צוות מתנדבים, אני זכיתי להצטרף לצוות מתנדבים הזה בשבוע השלישי של המלחמה, האתר הזה בעצם, מה שהיה מיוחד בו מההתחלה, קודם כל שהם באמת באו וכבר בנו אותו מההתחלה בראייה ארוכה, כי הבינו שהולך להיות פה משהו ארוך, אז גם מבחינת תיוגים, מה שאפשר למצוא באתר, וגם מבחינת קהל היעד עצמו, קהל היעד של האתר הזה, הוא העורף הישראלי, מתוך ההבנה שעבור החזית כבר יש מספיק ארגונים, מספיק נותני שירותים, שעושים המון דברים יפים, אבל צריך גם לדאוג לעורף הישראלי. טיפה מאחורי הקלעים של האתר הזה, אז באמת מתחילים quick and dirty, באיזשהו קובץ אקסל משותף, ומתחילים להעלות יוזמות, ומתחילים לפרק אותם, ולוודא שהן באמת עדיין רלוונטיות ועדכניות, וכמובן מתייגים אותם בצורה הנכונה, וגם פה ראיתי הגבלה בעצם מעניינת ליוזמות שעולות בארגון שלנו, שאנחנו גם לפעמים מתחילים אותם באיזשהו פתרון quick and dirty, אבל אנחנו כן עכשיו, וגם באתר הזה, מתחילים לחשוב ברמה יותר אסטרטגית, איך הדבר הזה הולך להישאר איתנו כנראה עוד הרבה זמן, ומה אפשר לשפר. עוד אנקדוטה שראיתי במסגרת הפעילות באתר, איזשהו סקר, מי יכול להתנדב לבוא ולעלות תכנים, כמו כל פרויקט שקורה אצלנו בארגון, בתחילת הפרויקט יש המון התלהבות, כן, מצד הקבוצה שרוצה לייצר עצמה איזשהו פתרון, אבל מהר מאוד ההתלהבות קצת דועכת, מכל מיני סיבות, במקרה שלנו כאנשים מתחילים קצת לחזור לאיזושהי שגרה. בנושא של שימור, זה שקף שהוא קשה לי, ולא יכולתי לשאול לעצמי להראות פה תמונות וכן הלאה, כי באמת קשה לי להסתכל על הדברים האלה, אבל יש כל מיני יוזמות שקשורים להנצחה, ולבעצם תיעוד ושימור של הידע. אם אנחנו עדים היום למכחישי שואה, שככל שעובר הזמן קל להם יותר להכחיש את השואה, כי הזמן עובר, ומצד שני הדור שאנחנו יכולים לשמוע ממנו מדור ראשון, מפה ראשון, הולך ונעלם לצערנו. כאן מהר מאוד כמה ארגונים שבאמת רצו לתעד ולשמר את הידע כמה שיותר קרוב לאירוע עצמו, כדי לזכור ולשמר כמה שיותר פרטים, ולהביא את כל המידע הזה בעצם בצורה מסודרת אחר כך לעתיד שלנו. אז גם כאן ראיתי איזשהו קשר לנושא של החשיבות של השימור של הידע, והנושא האחרון הוא כמובן הלמידה לעתיד, זאת אומרת, אוקיי, האירוע הזה עכשיו כבר קרה, אז יש הרבה סטארט-אפים וגופים שהתחילו לפתח כל מיני פתרונות, ממש סטארט-אפ שהוקם, שמטרתו לאסוף תכני וידאו ברשת, ואחר כך לבוא ולטרגט אותם. זה בחור שתוך שבוע קרא לכל החבר'ה שלו במשרד, ישבו שבוע במשרד, והקימו את הסטארט-אפ הזה. יש אפליקציה שהייתה מיועדת לכל מיני גופים ביטחוניים שפתחו אותה לשימוש של כיתות כוננות, למקרה שדבר כזה עלול לקרות שוב. פיקוד העורף משדרגים את האפליקציה שלהם, כדי שתיתן יותר מענה נכון מדויק לתושבים, ואפילו יש איזושהי יוזמה של איזשהו רב-בוט, כי יש המון שאלות הלכתיות שמנסים לעלות עליהם, זה לא האייקון, זה כרגע באיזשהו פריוויו מסתבר, אז אני לא, אז תיארתי פה איזשהו אייקון דומה, אבל בגדול,
זה מה שרציתי להציג, המון יוזמות שבאמת באו כתוצאה מתחילת הלחימה, ומה קרה איתם לאורך הדרך, ונאמר שלדעת משהו אחרי מעשה, או לעשות דברים אחרי שמקרה קורה, זה יחסית קל, אבל השאלה הגדולה היא באמת, האם נצליח לנצח את מה שגם מחר צופן לנו, וזה איזשהו גם פרומו להמשך המצגות והדיון שיהיה בהמשך. אז תודה רבה לכולם, אם רוצים להמשיך את הדיון בשמחה על משהו מהתכנים, אז בואו לדף הפייסבוק לאחר הפגישה, ואני מעביר מכאן את הבמה למוריה. אפשר רק לשאול שאלה, כל האפליקציות האלה שהראית, למשל האפליקציה לכיתת כוננות, איך אפשר להגיע אליהם? אז אפליקציה שהיא חברת סינץ', חברת בת של אלביט, זה פורסם בכל מיני כתבות בעיתונות הדיגיטלית. בגדול, אם יש לך כיתת כוננות באזור שלך ואתה רוצה להשתמש באפליקציה, אז פשוט אפשר לפנות אליהם ולקבל גישה. לפנות למי? לפנות לחבר'ה האלה של סינץ'. אפשר לחפש באינטרנט את האפליקציה ולפנות אליהם. כמו שאמרת, יהודה, כיוון שאנחנו בחוסר זמן, אז בואו, וגם כי אנחנו מאמינים בניהול ידע, בואו נמשיך לקיים את הדיון הזה בפייסבוק. כן, מעולה. הקהילה המדהימה שלנו. יופי. בשם כולנו, תודה רבה יהודה, זה נהדר יש הרבה דברים שאנחנו כולנו רואים אותם, אבל כשמישהו מרכז אותם יחד, ומארגן אותם, זה מקבל פרספקטיבה אחרת, והנה לנו עוד הדגמה של ניהול ידע. אני בחרתי לדבר, אני ככה רצה ישר הלאה, כי זמננו קצת באיחור, קצת קצוב, אז קודם כל סליחה על האיחור, היה לנו איזושהי פגישה שנכנסו אל 24 אנשים, ואחרים לא הצליחו להיכנס לתוכה, שזה אפילו עובר כל בדיקה סבירה, אז אנחנו שוב מתנצלים, ושלחנו את יזהר לעשות הפקת לקחים אחרי המלחמה, או תוך כדי הלחימה לראות למה זה לא הצליח, ולכן אני הולכת לדבר היום על הפקת לקחים תוך כדי לחימה, או לא בגלל זה, אלא מסיבות אחרות. הנה אנחנו פה, ורק רגע, אנחנו נזיז אתכם לפה, כדי שלא תצטרכו לראות את כולכם, והרי אנחנו כאן. אז קודם כל, השאלה הראשונה המעניינת היא, 7 לאוקטובר זאת התחושה שלנו, ואפילו אם אנחנו היום מרגישים שאנחנו באיזושהי מיני שגרה תוך כדי לחימה, אז הרי שבעזה, ביישובי הצפון, המשפחות שמפונות למיניהן, הרבה מקומות עבודה שחסרים בהם אנשים, עדיין יש לנו הרגשה של מחנק, עדיין יש הרגשה שאנחנו עוסקים בחירום ובלחימה, ואין לנו זמן לשטויות, ואם כולנו כל כך עסוקים בזמן החירום, אז למי מאיתנו יש זמן ללמוד. ולמה אני מדברת על הפקת לקחים, לא אחרי המלחמה, אלא תוך כדי הלחימה. נקודת המוצא שלי, שעליה אני נסמכת, היא מאמר נפלא שחיברו שניים, אחד מהם גיל אריאלי, דוקטור גיל אריאלי הישראלי שלנו, לא דן אריאלי, גיל אריאלי, שהוא מומחה בנושא של ניהול ידע בזמן אמת, בהקשרים של לחימה, ניהול ידע מבצעי, והקולונל, אני לא זוכרת מסגן אלוף, הקולונל שהוא כותב איתו את המאמר ב-2014, המאמר חודש, מאירים את עינינו שאחרי 9/11 הצבא, אני רגע עושה מיוט לכולם, ואם מי שירצה יוציא את עצמו, כי אנחנו שומעים רעש, רקע, הצבא האמריקאי הכיר בכך שאין לנו ברירה אחרת, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לחכות לסוף האירוע כדי לעשות הפקת לקחים, אלא כדי לשפר את התפעול המיידי שלנו בטיפול באסון, וכנגד האויב המשתנה הזה שלא ציפינו לו, ושהוא גם כן משתנה תוך כדי, אנחנו חייבים להפיק לקחים בזמן אמת. כל זה הסנטר של Actions ו-Lessons Learned, אז אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל כל שמכריעים מבחינת הצבא האמריקאי, על הנושא של הפקות לקחים, פתחו את הפתח הזה וקיבלו את האחריות להתחיל לעשות לקחים כאן ועכשיו. לא יכולים להרשות לעצמנו לחכות לאחרי לחימה. אבל אני רוצה לדבר לא על אמריקאים, אני רוצה לדבר עלינו, על המקרים שלנו, על למה זה חשוב,
ולמה זה חשוב לעשות את זה בדרכים מסוימות. אז בוא נדבר על הפקת לקחים בזמן אמת. מכירים את הבחורים האלה? מי החבר'ה האלה? מי שרוצה שיגיד משהו שפשוט יציא את עצמו ממיוט, כי אני הכנסתי בגלל הרעש הרקע. נכון? אנחנו קוראים להם בדרך כלל אהוד גולדווסר ואלדד רגב, אבל אני החלפתי פה את הסדר, כדי להתאים, להיות נאמנה לתמונות שלהם. יש לנו את אלדד רגב ואת אהוד גולדווסר שנחטפו בגבול לבנון ב-12 ליולי 2006. כל זה, אוקיי, מה לזה ולהפקת לקחים בזמן אמת? העניין הוא שבחורצ'יק כזה, ואותו כולנו מכירים בתודעה הישראלית, גלעד שליט, הוא נחטף 3 שבועות קודם ברצועת עזה. אז תגידו מקום אחר, הקשר אחר, גזרה אחרת, אבל התשובה היא שלא. מבקר המדינה, 10 שנים אחרי האירוע קובע, מתוך בדיקת אירועי החטיפות של החיילים בעשור האחרון, מדובר בממצאים זהים. אז זה מצמרר. אין לי מילה אחרת להגיד, 3 שבועות אחרי, ממצאים זהים, אותו אופן חטיפה, אותו אופן בגדול, אבל זה אותו סיפור, אותו דפוס, אני אגיד, לא אותו אופן חטיפה, אבל אותו דפוס חוזר על עצמו. הסיפור הוא יותר מורכב, תעקבו יחד איתי ואנחנו נראה עוד מעט. לאט לאט בהדרגה נפתח עוד קצת קלפים ועוד קצת פרטים. אז הפקת לקחים בזמן אמת, אנחנו תמיד מדברים בכלל בהפקת לקחים על 3 שלבים. השלב הראשון הוא יצירת הידע. בניגוד לפורטלים ששם יש לנו את החומר, צריך לאסוף אותו, צריך להנגיש אותו, פה אנחנו מתחילים מלייצר את הידע. והעניין הוא שאנחנו באופן אינטואיטיבי, טיק טק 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 הולכים וישר קורה משהו, כולנו ישר מפיקים לקחים, ככה טבע האדם. אבל האמירה הראשונה שלי אליכם היא, שכשאנחנו עושים את זה דווקא פה בין בחירום ובין בלחימה, צריך לעשות את זה באופן מתודי ואפילו אם זה בזמן לחימה. והדרך הכי פשוטה לעשות את זה, שהצבא האמריקאי, השיטה שהצבא האמריקאי פיתח, ושאנחנו מאוד מאוד ממליצים, ובשעת חירום אפשר לקצר אותה, אבל כן אני רוצה לתת לה דגשים. 4 שאלות רגילות שאנחנו מכירים, מה ציפינו שיקרה, מה קרה, להתמקד בהפתעה, ואני רגע אגיד, אנחנו חוסכים לעצמנו, קחו שאלה 1 ו2, תעשו אותם יחד. איפה היו דברים שהופתענו ומה ציפינו שיקרה בהם? לא להתחיל לספר כל מה שקרה. קחו רק את מה שהופתענו, אבל תמיד תייחסו את זה לאיזושהי ציפייה. ציפינו שהחיילים יחזרו מהסבב, מהסיור בשלום. ציפינו שזה לא ייקח יותר מ15 שעה. ציפינו שלא רק שהם יחזרו מזה בשלום, אלא הם יאתרו נקודות אויב, או יאתרו סיכונים בדרך. יש כל מיני דברים לציפיות, יש כל מיני פנים לציפיות האלה, בכלל שזה יסתיים תוך כדי זה שנשיג את היעדים שלנו, שישתקיים במשאבים שלנו, שלא נקלקל שום דבר בדרך, ועוד ועוד. אז תמיד 2 השאלות הראשונות ביחד ובזריזות. האמירה שלי לכם שיקרה ועוד יותר בשעת לחימה, על שאלות 1 ו2, לא לבזבז אנרגיה, לא לבזבז זמן, אין לנו. תתמקדו בשאלת הלמה. תשקיעו מחשבה בלרדת לסיבות השורש. תשאלו את השאלה שוב למה, ואני אסביר שוב, אני אסביר בקצרה כי אין לנו זמן. אל תשאלו למה, תגידו, אולי בגלל זה, אולי בגלל זה, אולי בגלל זה. תשאלו למה הם נתקלו בגלל א', ולמה א' קרה בגלל ב', ולמה ב' בגלל ג', רדו למטה, תקדחו, תחשבו צלת בלאומליך. אני רוצה לתת לכם טיפ אחד נוסף. תנסו לדמיין מה היה הלך הרוח של האנשים שפעלו בזירה. כי כאשר אנחנו יודעים לדמיין את להעמיד את עצמנו במקומם ולהבין את הלך הרוח שהיה להם, הסיכוי שלנו שנגיע ללקח שהוא אפקטיבי, נוסק שחקים. אני אגיד את זה שוב, אם אנחנו מצליחים להתחקות אחר הלך הרוח של אותם אלה שפעלו בזירה, לא משנה כרגע אם זה בזירה של תוכנה או בזירה של לחימה או בזירה של היערכות העורף בשעת חירום,
הסיכוי שלנו לייצר לקח שאכן ישנה את התמונה פעם הבאה לטוב או לרע, או לא משנה מה שצריך, לטוב או לטוב, סליחה, הוא נופק שחקים. ואני אסכם, והשאלה הרביעית תהיה, אם ככה, מה ממליצים? מה ממליצים, גם אני אתן טיפ אחד פה, מתחלק לשניים. מה ממליצים מתחלק לשתיים? גם המשימות המיידיות, מה צריך לעשות עכשיו, וגם דרך התנהלות, איך נכון לפעול, כדי למנוע או כדי להצליח לעשות שוב פעם איזשהו מערב מוצלח, או כל דבר אחר שלמדנו. יש לנו שני סוגי דברים, יש לנו משימות, וי-צ'ק וגמרנו, ויש לנו לקחים, דרכי התנהלות נכונות, בקבלת החלטות, בגיבוש תהליכי עבודה, באלף הקשרים שונים. זהו, אין לי יותר זמן, אני לא אתעמק בזה. תזכרו את 4 השאלות האלה, ותזכרו שכדאי, למרות חוסר הזמן, להפעיל מתודה. כמה טיפים, בכלל בחיים ובפרט בחירום, אנחנו עוסקים בידע טקטי תפעולי בדרך כלל. אנחנו לא מתעסקים בידע אסטרטגי באיך לבנות תהליכים חדשים, אנחנו מתעסקים בשפצורים, בדיוקים, בטוויסטים, שהם קטנים אבל עושים הבדל משמעותי. בעיקר, אני לא רוצה להישמע מכלילה, ותנו לי דוגמה אחת קיצונית אחרת בוודאי. דבר שני, אל תיצרו יותר מדי המלצות, גם אין לכם זמן לייצר יותר מדי המלצות, וגם אין ללקוחות שלנו בזמן חירום, זמן לצרוך יותר מדי, או משאבים, לא רק זמן, אלא משאבי סבלנות, ויכולת לצרוך יותר מדי, רק כסף יש בשעת חירום. אז תתעדפו את ההמלצות, כדי שאלה הכי קריטיות, הם אלה שיעברו בפייפליין. אחרת, או שלא יעשו כלום, או שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אז זה היה השלב הראשון. שלב שני, אני רצה הלאה מיעדי זמן. תתעדו את זה. אני לא צריכה להגיד לכם, אתן שניהול ידע, אתם מבינים, ספרו לאחרים. זה נקודה מאוד קריטית, צבא אמריקאי, אני חוזרת לזה, יצירת הרשתות ידע, כדי לשתף אחד את השני בידע בזמן הלחימה. כי אין לנו זמן לחכות להמשך. אין לנו זמן לחכות להדרכות שתבואנה לעתיד, ולהעלות את זה לאיזשהו מאגר משותף. תדאגו שהמטה שלכם ידאג למטה משותף. טיפים, תארזו את זה כנגיסי ידע קצרים, ובעיקר, ועל זה אני רוצה להתעכב דקה, תדאגו לדחוף את הידע. אני זוכרת את הסיפורים ששמעתי ממלחמת לבנון, שבאו ואמרו, אוקיי, אין לנו זמן לחכות להדרכות, ההדרכות תגענה יום אחד, אבל אנחנו עכשיו בשעת חירום, תדחפו למגד, בשטחי ההתכנסות, צטלה ביד, כדי שכשהוא בין לבין רגע הוא יסתכל, הוא יוכל לדעת מה הוא צריך לעשות אחרת. עכשיו גם היום היינו אומרים, אוקיי, נעשה את זה בצורה דיגיטלית, טלפונית, אבל חבר'ה, אני מזכירה לך, הרבה מהם בלי טלפונים, סוגרים את הטלפונים. אז אם אפשר באופן דיגיטלי, וההקשר מתאים על הכיפק באופן דיגיטלי. אם לא, תדחפו את הידע בדרך אחרת, אל תסמכו על תהליכי העבודה הרגילים, על הנהלים, ועל כל השיטות של רגיעה, שיעבדו לנו בחירום. תחשבו, אני רוצה להגיד בראש קרימינלי, איך אני דואגת שהעובד ידע, יהיה לו את הידע, ושזה יהיה ארוז בנגיסים קצנים, שיוכל לבלוע אותו בגרון. אני רצה הלאה, כי זמן שלנו קצר. תוודאו שיש למי שמולכם, למי שצריך את הידע, את הדרך להפוך אותו להיות חלק מתהליך העבודה. אני רוצה לחזור לסיפור של אלדד רגב ואהוד גולדווסר. מה שהמבקר אמר זה לא רק שהממצאים הם זהים, אלא שבוצע הפקת לקחים, והלקחים הופקו, ולמרות זאת, נקודות התורפה נשארו שהיו. אז זה לא שלא ביצעו הפקת לקחים, זה לא שהיא לא הייתה מתודית, אני לא יודעת אם היא הייתה או לא הייתה מתודית. אגב, אני רוצה ללכת עם זה צעד קדימה, זה לא שלא הפיקו את הלקחים ויישמו אותם. שינו את הדרך שמבצעים בה את הסיורים. ואם תשאלו, אז אם שינו את הדרך שמבצעים בה את הסיורים, אז למה גלעד שליט נחטף? למה הם נחטפו, אחרי שגלעד שליט כבר נחטף ככה? כי ערב לפני ביטלו את זה, ואמרו 3 שבועות עבדנו ככה, חוזרים לשגרה. תקשיבו טוב, read my lips,
הפיקו לקחים, שינו את שיטת הסיור, וערב לפני החטיפה ביטלו את השינוי. אתם שואלים אותי מה הניתוח שלי כמקצוענית? לא קראו את הלך הרוח של האנשים. אם היו קוראים את הלך הרוח, לא רק היו מנחיתים פקודה איך לשנות את הסיור, אלא או שהיו נותנים הסברה מאוד משמעותית ללמה אין דרך אחרת ואי אפשר לבטל שיטה כזאת, אלא היא צריכה להישאר איתנו כל עוד X או כל עוד Y, או לחילופין היו בונים דרך אחרת שהיא תוכל להחזיק מעמד לאורך זמן. אני חוזרת להלך הרוח. אז במקרה הזה הפיקו לקחים, מתודי, לא ברור כמה, הגיעו ללקחים נכונים, אבל לא מספיק אפקטיביים, כי לא הצליחו להחזיק איתם לאורך זמן, וכי לא הבינו את הלך הרוח, ולכן למרות שלכאורה התמיעו, לא התמיעו, והנורא מכל קרה. נורא מכל קרה, אלדד רגב ואהוד גלווסר, מי שלא יודע, נפלו, לא רק נפלו בשבי, אלא נפלו בשבי, או נהרגו, נרצחו, הוצאו להורג, או מתו כפצועים בשבי ולא חזרו אלינו. אז אני רוצה לחזור חזרה למקור. אין לנו ברירה אחרת, אנחנו צריכים להפיק לקחים בזמן הלחימה, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לדחות את זה לאחר כך, אנחנו צריכים לעשות את זה באופן מתודי, באופן מתודולוגיה סדורה, כדאי מאוד לוודא שבאמת יורדים לסיבות השורש, תזכרו את המושג הזה שנקרא מיינדסט, הלך רוח, אל תשכחו לשתף את הידע, ואל תשכחו לדחוף אותו למי שנדרש לו, זה לא יעזור שהידע יהיה רק אצלנו. ודבר אחרון, תזכרו שיחד באמת אנחנו יכולים לנצח. אז אני רוצה להודות לכולם, ואני רוצה לקרוא שוב ולהגיד שאם יש ארגון ציבורי, או עמותה שאתם מכירים, שהיא צריכה עזרה בניהול הידע שלה בהקשר ללחימה, חברת רום יש לנו קרוב ל-40 איש, כל אחד תורם כמעט 5 שעות, לאחת מהעמותות, בין עם הנגשה, כתיבת תוכן, עיצוב, חשיבה, הפקת לקחים או כל דבר אחר, אז אנחנו לרשותכם, ושבאמת יחד החטופים יחזרו הביתה בשלום, הלוחמים, החיילים והפצועים יבריאו וננצח את כולם. תודה. יהודה, מעבירה את השרביט חזרה אליך. אחלה, תודה. כן, בהחלט רלוונטי מתמיד. במיוחד לאור העובדה בחדשות האחרונות, וגם צריך להזכיר את הדר גולדין, שנחטף במהלך הפסקת אש בזמנו. אז בהחלט נקווה שנפיק מזה את הלקחים הנכונים. עוברים הלאה, להזדהר, ניהול ידע תחת אש, פרספקטיבה בזמן אמת, על ניהול ידע בחירום ובלחימה. לך. בוקר טוב, שלום. ראשית אני מתנצל על התקלה בזימון. הדבר הטוב ביותר שיכולתי לדעת כרגע בתחקיר מהיר על סיבת השורש, כן, להבין למה, הוא כנראה איזשהו outage בחלק מהשרתים של Teams, מי שנתקל בבעיה צריך להתחיל. זה התחקיר שלי, אחרי זה שמעתי גם צילומי מסך כדי להבין למה זה קרה ולהעלות את זה למייקרוסופט. טוב, שמי יזהר יצחקי, אני מנהל חדשנות ומנהל ידע בפרקליטות הצבאית, ברקע ולמעשה גם היום, יועץ משפטי אופרטיבי, כרגע אני מתעסק ספציפית עם מאמץ שקשור למעצרים וטיפול בהליכים משפטיים נגד מי שביצעו את מה שקרה ב7 באוקטובר ואילך. אבל אני גם סוג של קצין מודיעין בפרקליטות הצבאית ואיש היסטוריה של המשפט, ואני מסתכל בצורה רחבה יחסית על הארגון הצבאי. צבא בלחימה, אני מקווה שאתם רואים אותי, כי אני לא רואה את הוידאו שלכם משום מה. אני רק מוודא שהם שומעים אותי כרגע? לא רואים אותך. את המצגת, זאת אומרת. לא רואים. אוקיי, אני לא רואה וידאו ולא רואה מצגת, אני רק רואה תמונה קבועה של חבר. יזהר, יש לך מצגת? יש לי גרף שאני רוצה להציג, אני אשלח לך אותו פשוט בוואטסאפ כרגע, תוך כדי, ואת תשתפי את זה בעבורי. נעשה את זה בצורה הזו. בלתו.
טוב, אז בזמן שאני משתף למוריה את המצגת, אנחנו צריכים להתקל על צבא. צבא זה בסופו של דבר ארגון שנולד ומיועד למצבים של חירום. הוא או מתכונן ללחימה, או נלחם, בקשר נלחם, אז זה מצב של חירום מן הסתם. ויש בו שני מנועים גדולים. המנוע הראשון זה מנוע של בניית הכשירויות, מנוע של מיומנויות ויכולות ואמצעים וטכנולוגיה, והמנוע השני שלו זה מנוע למידה. יש כאלה שקוראים לזה מנוע ניהול הסיכונים, או מנוע בניית תמונת הייחוס והבנת איום הייחוס, אבל זה בעצם שני מנועים. מנוע אחד זה מנוע של יצירת היכולת, ומנוע שני זה מנוע של למידה, וזה מזכיר לי, אגב, ונכון להזכיר את האיש הזה כאן, בשנה האחרונה הלך מאיתנו יאיר דמבינסקי, זכרו לברכה, שהיה כידוע איש צבא בכיר, והיה ממנהלי הידע היותר מוקדמים ויותר חשובים שהיו בצה"ל בעשורים האחרונים, והוא דיבר על כך שהידע הוא למעשה היכולת לפעול. זו הייתה הגישה היסודית שלו, ידע הוא יכולת לפעול. וזה מנוע שלמעשה מחבר את שני המנועים הקודמים שדיברנו עליהם, המנוע של ניהול הסיכונים והלמידה, והמנוע של בניית הכשירות, שהיא כמובן המיומנות שדרושה לנו כדי שהפעולה תושלם בצורה נכונה. עכשיו, בצה"ל יש מספר תהליכי למידה שראוי לעמוד עליהם ולהזכיר אותם כשמדברים על למידה וניהול ידע תחת אש. אחד זה הספר שפורסם בשנת 99 על צה"ל כארגון לומד. האלמנט השני שהיה, הגל השני, זה הגל של גלעד אריאלי, בעשור הראשון שנות ה-2000 ובואכה מערכת צוק איתן ולאחריה, פיתח את תורת ההלימה. הלימה זה הפקת לקחים ויישומם. זה מנוע ארגוני ידוע אצלנו, והיום הוא מיושם כמעט בכל מקום. אגב, הראשי תיבות זה הפקת לקחים מבצעיים והטמעתם, כן? לא יישומים. הפקת לקחים מבצעיים והטמעתם. והמנוע הזה מבוסס על מספר רכיבים. עכשיו, אני רוצה שתסתכלו, אם אפשר, מוריה, הייתי יכול להציג את השקף, שנייה, עכשיו אני זה אעשה מצוין. שיר, קיבלתי ממך. כן. מעולה. מעולה. אז אתם רואים שלמעשה בתהליך ההלימה שיש היום בצה"ל, תהליך הלמידה, אתם יכולים לראות שני קצוות שמדברים אחד עם השני. הקצה הראשון זה הקצה של הלחימה, והקצה השני זה הפקת הלקחים. כאשר כלל הגופים שותפים לתהליך הזה, אנחנו מסתכלים על מעגל הלמידה בצורה טיפה יותר רזה, אנחנו מצמצמים אותו שני רכיבים גדולים, רכיב של תיעוד ורכיב של בקרה, כאשר בתוכם יש את האירועים, את הדיווחים, את התחקור ואת הפקת הלקחים, וכדי לממש את המנוע הזה, אנחנו כן עובדים עם מנגנון. אני מסכים עם האמירה שאמרה קודם מוריה, לגבי זה שצריך לחשוב קצת קרימינלית, ולהגיע ללקחים ולסיבות שורש, ולהמלצות ומתודות מתקנות, כן, corrective actions, גם בדרכים לא קונבנציונליות, אבל בארגון צבאי, אם אנחנו לא נעשה את זה בצורה שהיא סדורה, גם ברמה המטכ"לית וגם ברמה של יחידות הקצה, אנחנו כנראה מפספס לקחים. מהסיבה הפשוטה, לא כולם נמצאים יושבים על אותם ערוצים, לא כולם פועלים אפילו באותה צורה, כן, הדרך שבה חיל האוויר לומד, היא דרך שבה הוא לומד ולא זרוע היבשה וגם לא זרוע הים, וגם אמ"ן לומד בדרך אחרת, אגף המודיעין לומד בשיטה משלו, ולכן אנחנו צריכים לחשוב גם בצורה ריכוזית וגם בצורה מבוזרת. מבוזרת זה כל אחד בשביל עצמו. אני מנסה לתקן, לא להפיק לקחים בצורה קרימינלית, אלא לחשוב על איך אני דוחף את הידע, כדי שיוכלו להשתמש בזה, גם אם כרגע אין לו טלפון, אין לו מחשב, יש לו זה, איך אני מבטיח שידע מגיע אליו. זה הקרימינלי שאמרתי. סליחה על... ברור. אז זה חידוד חשוב. נכון, להגיע ליעד בדרך הכי טובה, וגם אם זה דורש מעקב של ערוצים, זה דבר חשוב, בוודאי אם חיי אדם על הפרק. אם עכשיו למדנו לקח מאוד משמעותי על איום הרחפנים, או על סוג אחר של פצצות שמשתמשים באויבים שלנו, או על דרך אחרת שבה התת קרקע מתנהל, בוודאי שאנחנו רוצים שהדברים יגיעו לכוחות בכל דרך, גם אם זה לא קונבנציונלי. ובאמת אנחנו עושים את זה, אני רגע אדגים. אז התהליך שלנו, תהליך הלמידה הזה, של האינטגרציה המרוכזת לאחר הביזור, הוא תהליך שאנחנו עושים אותו באמצעות כמה אלמנטים שאני מציע לכם לחשוב על לימוד שלהם בארגונים שלכם. כמובן זה רלוונטי יותר לארגונים גדולים ולארגונים שנמצאים בחיכוך לחימתי, אבל יכול להיות שגם ארגונים שהם מסחריים, או כאלה שנמצאים בסביבה דו-מהותית, כלומר גם ציבורי וגם פרטי, או גם חירומי וגם שגרתי,
נניח, לא יודע, חברת מזון גדולה. כן, אלה חברות שיש להן גם רכיב פרטי של רווח ומסחר, וגם רכיב ציבורים חשובות למשק, כמפעל חיוני בחלקן, ויש להם גם את השגרה וגם את החירום, כן, אם עכשיו השביתו את המחלבות במקום מסוים בארץ, אז מן הסתם מייצר תופעה של חירום ושבירת שגרה, ולכן אני חושב שאתם תוכלו לקחת כמה דגשים מהדברים שאני אדבר עליהם. אז דבר ראשון, זה לייצר פורום למידה. כמה שזה נשמע שבלוני, לייצר, אנחנו קוראים לזה אצלנו מן הסתם פורום הלימה, פורום הפקת הלקחים המבצעים והטמעתם, אבל זה איזשהו פורום שעושים אותו בצורה מחזורית, כדי לרכז לקחים ולרכז למידה. עצירה. בארגון צבאי קשה מאוד לפעמים לעצור, השגרה של שעון הלחימה, המעגל הזה של תמונת מצב, חיתוך מצב, הערכת מצב, המעגל הזה של מעגל הפוסט זה נקרא, הפיקוד והשליטה, הוא מעגל מאוד שוחק, והוא דבק ברעיון של פקודה מבצעית, לאחר תכנון מבצעי, מימוש מבצעי, ואיזשהו תחקור בסיסי. לעצור וללמוד עכשיו לקחים רחבים, זה דבר שקשנו לעשות, ולכן צריך לייצר איזשהו נקודת מפגש, את אותו פורום הלימה. אגב, בצבא מינו עכשיו את תת-אלוף במילואים גיא חזות, תחת מחלקה שאני נקראת מחלקת תורות ותפיסות בזרוע היבשה, והוא מנהל את הפורום הזה. ובפורום הזה כל גוף, גם גופים שהם לא מבצעים פר סה, יושבים ומדברים, ומגלים פתאום את הצד המבצעי שלהם. תחשבו על גופים שעוסקים במבצעי עומק של מערכות מידע, תחשבו על גורמים בעורף הרחוק, כן, של מחלקות רפואה צבאיות שנמצאות בבסיסי רפואה, ועכשיו צריכות לשדר איזשהו לקח לגבי איך לפנות פצוע, או איך לתעד פצוע כשלוקחים אותו. דוגמה מהעולם שאני מתעסק בו, איך מייצרים טופס שהולך עם עצור מתוך רצועת עזה, מתוך, לא יודע, ג'בליה או בית חנון, ולהביא אותו עד למתקן כליאה, ואחרי זה לבית משפט. אלה מקומות שבהם חייבים להקשיב לגופים האלה, נותנים להם את הבמה, וזה קורה. בצה"ל כרגע היה בהתחלה פורום שהיה ברמה יומית, כרגע זה 3 פעמים בשבוע, הפורום המטכ"לי המשמעותי בתחום הזה, וזה חשוב. דבר נוסף שצריך לייצר, חוץ ממנגנון של אנשים שמתכנסים ומדברים, זה את המאגר. הזכירה קודם מוריה במצגת של המאגר לקחים, אני חושב שזה יותר ממאגר לקחים, זה יכול להיות גם מאגר של תדריכים, של עלונים, מקום להעלאת שאלות ולהצפה שלהן, והמכללות הצבאיות בצה"ל כרגע יצרו אתר למידה לחרבות ברזל, שהוא אתר של הראשונה זמין במלחמה הזאת, גם לכוחות המילואים, הוא סגור ומובטח, עד רמה מסוימת של ביטחון מידע, ואנחנו משתמשים בו, מפיצים בו וקולטים אליו חומרים, אנחנו גם מנסים כרגע לטייב אותו ולשפר אותו, להוסיף לו עוד מנועי חיפוש וכדומה, אבל הנה לכם, הרכיב השני המנגנון הזה, יש לנו את פורום ההלימה, יש לנו את המאגר שלו, ושני רכיבים נוספים שחלק מהאנשים כאן לימדו אותי עליהם בשלבים שונים, ואני אזכיר את דוקטור אלי מירון, וכמובן את מוריה ועוד חברים טובים שנמצאים פה, טל שמלץ, וליאור שידבר אחריי, הם שני רכיבים שלדעתי הם מעניינים וחשובים. האחד, קראנו לו נקודת למידה, למעשה הזמנה של כל בעל תפקיד משמעותי, בפרט כאשר הוא מבצע תפקיד שהוא לא תפקיד שגרתי שלו, אחת לתקופה או בסיום תפקיד או באיזשהו שינוי משימה, כן, שנם, שינוי כיוון, שינוי וקטור משמעותי במה שהוא עושה, אנחנו מבקשים לו לכתוב איזשהו סיכום שמקבע את הידע הסמוי שלו לידע גלוי. אנחנו קוראים לזה נקודת למידה, אנחנו מבקשים לו לכתוב מה הוא עשה, מה הוא למד, זה לא משנה אם הוא יכתוב רק שהוא למד את המקצוע וביצע אותו. אנחנו כרגע רוצים לאסוף ידע גולמי, סמוי, תובנות סמויות, ולקבע אותן. קראנו לזה נקודת למידה, והפרקליטות הצבאית כרגע עושים את זה בחלק מהמקומות, וזו פרקטיקה שהמלצנו עליה גם לעוד גופים. זה מקום אחד שנקרא נקודת למידה, ופורום למידה נוסף שגם הוא מכונה נקודת למידה, אבל פשוט, כי זה פשוט שם טוב, זה כלי למידה מאנשי המילואים. למה זה יכול להקביל? אולי לשותפים שלכם בארגונים שלכם, כי לרוב הארגונים במדינת ישראל אין דבר כזה שנקרא כוחות מילואים, אז אולי שותפים מיוחדים שפתאום אתם מביאים לחברה שלכם, או לאיגוד שלכם, או לתאגיד שלכם, נניח איזושהי חברה שעכשיו מספקת לכם מיגוניות, או מישהו שמתקין לכם עכשיו מצלמות לחירום, או מייצר לכם תשתית טלפוניה חדשה, בגלל המלחמה. החיכוך הזה שנוצר עם שחקן, שהוא לא שחקן שגרתי במעגלים הארגוניים, הוא חיכוך שאנחנו מאוד רוצים להרוויח ממנו.
בצבא, שוב, המילואים זה דבר שהוא יחסית מושש ומובנה, עדיין קשה לנו ללמוד ממשרתי מילואים. הסדירים, יש להם נגישות יותר טובה להוראות הפנימיות, הם יותר מעודכנים, יש להם נגישות למפקדים, נגישות ליחידות אחרות ביתר קלות, ובכל זאת המילואים כסוג של מעגל טיפה יותר חיצוני, יש להם יתרון, יש להם פרספקטיבה שאין למי שנמצא בתוך המעגל הפנימי, בתוך מעגל הלמידה הפנימי, יש להם קשרים, שלפעמים הם קשרים חוצי יחידות וחוצי ארגונים שאין לנו, יש להם ניסיון שהוא לא הניסיון הצבאי, וכשאנחנו נפגשים עם שחקנים כאלה, שהם מחוץ לשגרה השוטפת של הארגון, גם אם מזמינים אותם לאימונים ותרגילים, גם אם נפגשתי עם חברת הטלפוניה שהתקינה לכם עכשיו את המוקד לחירום באופן שגרתי בנסיבות אחרות, ה-time, manner and place, כן? אז תזמון, האופן והמקום שבו אנחנו מייצרים את הממשק החדש הזה, הם הזדמנות ללמידה שלפעמים יכולה להקפיץ אותנו עשרות שנים בלקחים ובהבנה של המציאות שלנו. באותו מעגל של אירוע, של דיווח עליו, של התחקיר שלו, הסתרתי את השקף, לא נורא, ולבסוף תהליך היישום של הלקחים. אלה הנקודות לגבי הלמידה כרגע. עכשיו, לקראת ממש בדקה של סיום, כי אני חושב שהגיע זמני לסיים את הדברים, אני אגיד שני דברים שעליהם כרגע עובדים במטה הכללי. יש קצינה בשם מורן דורון, אני מקווה שהיא נמצאת איתנו כאן בפגישה, ואם לא, אז אנחנו נראה לאחרי זה את ההקלטה, והתחילה לעבוד על הרעיון של לקחת את הלמידה המבצעית ולהפוך אותה ללמידה מוסדית. יש הוראה מטכ"לית, אם תרצו אני אשתף אותה אחרי זה, הוראה מטכ"לית שעוסקת בלמידה, יש הוראה שעוסקת בתיעוד כבסיס ללמידה, אבל אין הוראה, נכון להיום, שמתעסקת בהמרת הלמידה המבצעית ללמידה מוסדית. למה הכוונה? ליום שאחרי. איך אנחנו לוקחים את התוצרים, את התהליך, את המנגנונים שבנינו, והופכים אותם למשהו שיתאמה באותם מנגנונים, באותם מנועים שהזכרתי קודם. מנוע, ניהול הסיכונים. יזהר, סליחה שאני מתפרצת, זה נמצא בפקודת המץ ליום שאחרי. מעולה, אז כרגע, אני מכיר שהפקודה של המץ עוד לא יצא, יכול להיות שיצא, אני רואה כאן רק טיוטה, קראתי טיוטה שדובר עליה ב9 בנובמבר, אבל לקחת את המנועים האלה, את מנוע הפקת הלקחים ואת מנוע הקשירויות, ולהטמיע לתוכם את מה שיצרנו בתקופת הלחימה, זה דבר שמאוד חשוב לנו, וזה אומר שצריך עכשיו להסתכל מחדש על בעלי התפקידים, על הקשירויות שלהם, על הזמן ועל האופן שבו אנחנו צריכים להשפיע, יכול להיות שחלק מהם צריכים לקבל את זה במיקרו-למידה, יכול להיות שחלק צריכים לעשות קורס להסבה מלאה, אבל אנחנו חייבים להסתכל בטווח זמנים שהוא טיפה יותר רחוק. וממש בשיטת 10-10-10, כן? מה קורה ב10 ימים הקרובים, מה קורה ב10 חודשים הקרובים, מה אמור לקרות ב10 שנים הקרובות. וזה האתגר שלנו לתקופה הקרובה. עד כאן, למידה וניהול ידע תחת אש. תודה לכם על ההקשבה, ואם יש שאלות אני פה. כן, מיכל ג'י, הרימה יד לשאלה. האמת שהתכוונתי לעשות כפיים, אז סליחה. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. יזהר, שוב, כאמור, אפשר להמשיך את הדיונים, שאלות, למי שאתם רוצים בקבוצה, בפייסבוק, קהילת ניהול ידע בארגונים. נראה לי המקום הכי טוב לפתח את הדיונים. תודה, יזהר. נראה לי באמת בטח לכולנו, שלמידה היא המפתח לא רק מאירועים שהתקיימו בעבר, אלא באמת לבוא ולחשוב מה עלול להיות בעתיד. אני שכמו התחברתי למה שהזכרת על אנשי המילואים, חוויה אישית שלי, מילואים האחרונים, בשדה יותר טכני, באים אנשים, בני 40-50, עם המון ידע מבחוץ, באים בעצם להמליץ על פעולות לאנשי הסדיר, שזה גם כן יש פה איזשהו משהו שצריך לחשוב עליו, איך עושים את זה, כי הרבה פעמים אנשים באים עם הרבה פסון, וצריך לחשוב באמת איך מכניסים את התוכן הזה בצורה הכי טובה לתוך הצבא הסדיר, או היום-יום הרגיל. אז תודה. אנחנו עוברים לליאור. ליאור שפיגלר, חרבות ידע. אהלן, שומעים אותי, נכון? שומעים מצוין. אהלן, קודם כל תודה רבה לכך שהזמנתם אותי, וכמובן תודה יהודה על הארגון, ומוריה ויזהר על השיתוף בידע. יש לי כמה שקפים, אני אעשה שיתוף מסך. אני חייב להגיד שאני מרגיש טיפה יותר פרקטי, כאילו בא לי להיות קצת יותר פרקטי, או קצת יותר
דברים שהפריעו לי בידיים, ואני אדבר על זה, אז ככה נשלים בין הדברים המדהימים והרחבים שהציגו קודמיי, לבין ככה מה שאני חוויתי בכמה שבועות האחרונים. רואים את המצגת, נכון? כאילו באמת מי שלא זוכר, אז אני גם מנהל פיתוח הכשרות וחדשנות בפרויקט מדהים של הטמעת טרנספורמציה דיגיטלית, או הכשרות לטרנספורמציה דיגיטלית מטעם מערך הדיגיטל הלאומי, ואני גם מרצה במכללה המינהל וב-HIT, גם חבר הנהלה בפורום הישראלי, וגם פרשתי לפני שנה כראש תחום ניהול מידע וידע מחיל האוויר, וזה קצת מוביל אותי להקשר של מה שאני מדבר עליו עכשיו, ברבע שעה שנותרה לי, שזה בעצם מ-7 באוקטובר, תקופה של מילואים אינטנסיבית, שבה הייתי בעצם חדש במקום שהוא מוכר למחצה. אני מכיר את חיל האוויר, אבל היום יום שלי לא היה איפה שאני עושה את המילואים, שזה בעצם בבור של חיל האוויר, במכלול של פיקוד, שגם זו הייתה תקופה כמובן של אינטנסיביות ושינויים מאוד מהירים, פשוט זה אופי המלחמה, אוקיי? מה אני כן למדתי על ניהול מידע וידע, ואני פה אני חייב להגיד שנכון יש את המשפט הידוע, אם יש לך פטיש ביד אז אתה רואה רק מסמרים, באמת הסתדר לי 5 מוקדים שתמיד מעסיקים אותי, וראיתי אותם ככה ממש בלייב. אז התהליך, האנשים, ההטמעה, השותפים שלי, ובסוף למידה ארגונית, זה מין כזה, אני חושב שיש פה איזושהי משפחיות, אני חושב שלמידה ארגונית זה באמת הדבר הכי משמעותי, אבל אני עובר עכשיו לפרקטיקה של הדברים. אז בואו קודם כל נדבר על תהליך. אחד הדברים שאני ראיתי, שהפריעו לי מאוד לעשות את תפקידי בהתחלה כאיש מילואים, כמפקד שמנסה להזיז דברים, זה להבין מה התהליך. ישבתי באיזשהו מקום, ופתאום קיבלתי איזשהו מברק שדרש ממני לברר נושא מסוים, וזה נושא שהוא מורכב מ-17 או 18 שלבים, והבנתי שאני הולך לאנשים בארגון, ואני שואל בן אדם, תגיד, איך אתה מקבל את המידע הזה? אז הבן אדם יודע להצביע רק על השלב שלפניו. מאחורי שלושת הבולטים פה, אני, הספק והלקוח, בסדר? זאת אומרת, יש לי פה את לב התהליך, כמובן כל אחד חושב רק על עצמו, הוא חושב על מי שנותן לו את המידע, הוא חושב לפעמים על מי שהוא נותן לו להגיד את המידע או את התהליך, אבל מה שקורה בהמשך ומה שקורה בהתחלה, נסתר לכולם. עכשיו, למה אני מתעכב על הנקודה הזאת? מכיוון שאם אתה רוצה לבחון את התהליך הארגוני, או לעשות שינוי כלשהו, או לוודא שהדברים זורמים כמו שצריך, זה לפעמים יכול לקחת יומיים כדי לאחוז את התהליך, לא תמיד גם התהליך עצמו מנוסח וכתוב וברור, וזה אמירה לנו, מנהלי הידע, בואו נוודא שאצלנו בארגונים יש לנו מסמכים פשוטים, ברורים, עם תרשים של נקודות, מה התהליך מה צריך לעשות בשביל להוציא מפה לדפוס, אוקיי? מי מייצר אותה, מי עובר עליה, מי מתקף אותה, מי עושה את ההזמנה מול הבית דפוס, מי אחראי על התור, מי אחראי על משיכת המפה המודפסת, מי שולח אותה ליחידות בשטח, אוקיי? סתם כדוגמה, אני כתבתי בגדול ערפל, אני חייב להגיד שזה לפעמים מאוד מתסכל, אני ביליתי שעות ארוכות בנסות להבין מי עושה מה, לפעמים דרך אגב התרשמתי שהכל עובד כמו שצריך, אבל בזמן הזה הייתי יכול לעשות דברים אחרים, וזה מסר ראשון. רגע, נתקע לי פה, המסר השני שיש לי פה, זה איך אתם, ואני שואל אתכם פה, איך אתם מוצאים בעל תפקיד בארגון? הגעתם לארגון חדש, איך אתם מוצאים את בעל התפקיד? איך אתם מחפשים אותו? שימו לב, זאת הדרכה אינטראקטיבית, אתם יכולים גם לדבר וגם לכתוב. קונטרול K, ליאור, קונטרול K. אוקיי, זאת אומרת, מה את עושה בקונטרול K? רושם את השם האדם שאני מחפשת, או את שם בעל התפקיד, קונטרול K פותח את האלפון באוטלוק, ומוצאים דרכי תקשורת.
נהדר, זאת אומרת, את מקווה שבארגון שלך, או שתרשמי מנהלת חמ"ל חינוך, או שתרשמי אורטל שמלץ, ותקבלי תשובה של זה או זה, נכון? דרך נוספת בפנטזיה, אם יש לי חונך שחונך אותי בכניסה לתפקיד, והוא גם אוריינטד גם להקשרים הארגוניים, אז בשאיפה אולי הוא יודע מי זאת אורטל ומה הקשר שלי אליה ואיך אני מגיע אליה. מעולה, אז אני שמח שאתה אומר את זה, וזה מחבר אותי למה שאמרתי גם קודם מבחינת התהליך, אוקיי? אם החונך שלי לא יודע מי עושה מה בשלב 3, ואני בשלב 14 בתהליך, ולא טרחתי לעשות את היסודות, שזה אומר לנהל Active Directory או רשימת אנשים בארגון שתהיה ברורה וגמישה, אנחנו מבזבזים מלא זמן על לאתר את מי עושה מה, ולא תמיד אנחנו מצליחים לעשות את זה. והנה יש לי כמה דוגמאות. נגיד, אחד הדרכים שראיתי לשייך אנשים במילואים, זה לתת להם איזשהו שם של מין מספר אישי, או איזשהו כרטיס כלשהו. מה אני אגיד לכם? למצוא בצ'אט את יוזר T987654 ולשאול אותו שאלות, דרך פחות טובה, ולכן צריך להקפיד על הדברים האלה, שיהיה לנו ברור בכל רשומה ארגונית שאנחנו משתמשים בה כדי לעשות תקשורת, אם זה במייל, אם זה בצ'אט, אם זה בטלפון, מה שלא יהיה, שלאנשים יש גם השם שלהם ידוע, וגם התפקיד שלהם ברור. זאת אומרת, הוא מנהל חמ"ל מפות, או מנהל, או שהיא מנהלת החניות למילואימניקים. בסדר, שיהיה ברור מה אנשים עושים, כדי שנוכל למצוא אותם, לשייך אותם לתהליך. יש תופעה שאני נתקל בה, שבה משתמשים במין יוזר כללי, כלומר מספר אנשים יושבים על אותו עמדה או על אותו יוזר, שזה כמובן מקור אדיר לברדק, ואני כמנהל ידע, כאילו הנפש צועקת, כן, תפסיקו לעשות את זה. הקובייה התחתונה היא היררכיה. תראו, אם אני רוצה להשיג את יזהר, ויזהר חיפשתי אותו וגם מצאתי אותו, אבל הוא לא עונה לי במייל יום, אז אני רוצה לפנות למישהו אחר. לפעמים אני רוצה לפנות לחבר מהצוות שלו, לפעמים אני רוצה לפנות למנהל שלו. אבל אם אני לא מבין מהתצורה הארגונית של השמות של אנשים, מה ההיררכיה של אנשים, אני לא אצליח למצוא אותם. ולכן העצה שלי לנו כמנהלי ידע, באמת בואו נקפיד על היסודות האלה, בואו נקפיד שיש Active Directory שאפשר לנהל אותו, שאפשר להבין מי עושה מה, איך קוראים לאנשים, מה התפקיד שלהם, מה השיוך שלהם בהיררכיה הארגונית. כל חיפוש כזה אולי לוקח דקה של זמן, אבל במספר הפעמים שחיפשתי אנשים בחודש וחצי האחרונים, הייתי יכול לבזבז, אני יודע מה, כאילו, התבזבזו לי שבועות שלמים, בסדר? פשוט עד שהצלחתי לתפוס את האדם. אז זה הלקח השני שלי, או זה הטיפ השני שלי. הטיפ השלישי שיש לי לדבר עליו, הוא שהטמעה היא המפתח להצלחה. ואנחנו רואים בתקופה הזאת של מלחמה או משהו כזה, אנחנו רואים שאנשים מביאים הרבה פיתוחים. פתאום יש מלא משאבים ויש צורך, ומזרימים את הדברים מאוד מהר. ורציתי להזכיר לכם 3 דברים. אחד, זה שאם אתם מביאים טכנולוגיה חדשה או משהו חדש, תחשבו על יכולות, לא על פיצ'רים. זאת אומרת, לא צריך עוד מיליון כפתורים, ולא צריך לחכות עוד יומיים שה-UX יהיה מושלם. העיקר שיהיה משהו שאפשר יהיה לעבוד איתו, וזה יביא את השיפור האפקטיבי. זה ממש חשוב, ואחד מהדברים שהיינו צריכים לטפל בהם, זה צורך שהעלה מישהו מאוד בכיר בחיל האוויר, ומה שנקרא, התחלנו לפתח את זה, ובמקום להביא את המוצר המושלם ביותר, פשוט חתכנו את זה, אמרנו, אוקיי, זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, זה ייתן לנו מענה מינימלי, בואו נתחיל מזה, ונרוץ עם זה קדימה. הדבר השני שאני רוצה להזכיר לנו, שיש ריתמוס ארגוני. אם הארגון עובד במשמרות, אז לפעמים לוקח 4 משמרות עד
מצליחים להטמיע את היכולת הזאת. וזה חלק חשוב מהתפקיד שלנו כמנהלי ידע, לבוא ולהגיד, רגע, אם עכשיו יש לנו מערכת שאוספת לקחים, עושה שיום, עושה משהו, היא לא תפעל תוך שנייה. ייקח לה יומיים או 3, או כמה זמן שאתם יודעים שהריתמוס הארגוני, וזה חשוב מאוד לשדר את זה, כי זה לא מפתח ציפיות שווא, וזה גם עושה אתכם יותר מקצועיים. יכולת לתת תמונת מצב מדויקת, גם של כמה זמן זה ייקח עד שנביא את זה ליכולת. ככל שהארגון יותר גדול, כמובן שזה לוקח יותר זמן, והריתמוס הוא יותר נוקשה ומוגבל, בואו לא נשכח את זה. הדבר השלישי הוא החשיבות העצומה של טכנולוגיות תומכות. מה זה טכנולוגיות תומכות? זה דברים פשוטים כמו לשתף מסך בשיחת זום, שלפעמים בארגונים זה נחסם, כמו האפשרות להקליט מסך ולשלוח סרטון הדרכתי באיכות גבוהה, לשתף אותו להרבה אנשים. כשאני מביא פתרון ניהול ידע טכנולוגי חדש, ואני חושב על הטמעה, צריך גם לחשוב על אותן טכנולוגיות תומכות מסביב, שעוזרות לי להביא אותו. בצוות שלי, שאני עובד בו עכשיו בדיגיטלית, ביקשו ממני בשבוע שעבר להביא איזשהו פתרון להפצה כלשהי, עשיתי את זה, וצילמתי סרטון, ושלחתי את זה לצוות שלי, ניתחתי וראיתי שגם אף אחד לא צפה בסרטון. זאת אומרת, יש לי פה מחסום הטמעתי, שיקפתי את זה לצוות, והדברים התעוררו. זאת אומרת, פה יש לנו מחשבה על ההטמעה, ואני חושב שהמסר הוא עבר, פשוט הזמן קצר. מה זה אומר ביחד לנצח? זה נאמר הרבה פעמים, ואני למדתי, או בעצם חיזק אצלי ידע, משהו מאוד יפה בזמן העיסוקיי בחרבות ברזל, 2 דברים. אחד, זה זיהוי פרטנרים. אני אומר הרבה פעמים שאנשי אבטחת מידע, ואנשי סייבר, ואנשי מערכות IT, הם החברים הכי טובים שלנו, אנשי ניהול ידע. וראיתי, ונוכחתי מחדש, שחברויות וקשרים שטיפחתי אותם במשך שנים אחורה, ובעצם הפסקתי להיות בארגון, חזרתי למילואים, הוכיחו את עצמם, פתאום יש מישהו שמכיר אותך, ופתאום אומרים שאתה בחור חיובי, ולכן שמחים לשתף איתך פעולה, ואני מציע לנו, אנשי ניהול ידע, לחשוב תמיד על שותפויות, פרטנרים, וכל הזמן לחזק את הדברים האלה. זה פשוט היה משמעותי ביותר. הדבר השני שהוביל אותנו גם לנקודה האחרונה, זה קבוצה שראיתי בצ'אט פנימי, שנקראת קזמים, קציני זרימת מידע. ומה שראיתי זה קבוצה של כמה עשרות בחורים ובחורות צעירים, שהתפקיד שהם קיבלו הוא להזרים מידע, והם משמשים כקבוצה שבעצם כל היום שואלים אחד את השני, מישהו עשה טיסה במקום כזה וכזה, יש לכם לקחים, מישהו זרק פצצה כזאת, יש לכם לקחים, מישהו שמע על משהו מעניין הלילה, בואו תנו לי מידע. זה מדהים עד כמה אנחנו יכולים לקחת בתמיכת מנהלים, קבוצה של אנשים בארגונים שלנו, שהם לא אנשי ניהול ידע קלאסיים, להגיד להם שיש להם משימה לשתף בלקחים, לשתף בלמידה, לתת להם קצת כלים, והאפקט שזה נותן לארגון הוא מטורף. אני מציע ממש לחשוב על המכפילי כוח האלה, זה בכל מקום נקרא אחרת, אם זה ממוני ידע, מנהלי ידע, נאמני ידע, מובילי קהילות, יש המון תצורות לדבר הזה, זה פשוט מעניין, ואני מציע לחזק את הדברים האלה באופן משמעותי, לפני הרבה דברים אחרים. אני מגיע לנקודה האחרונה, ופה יש לי מחשבה קצת שונה לגבי לקחים. תראו, אני לא אוהב מאגרי לקחים. אני סולד ממאגרי לקחים, אני חושב שלרשום לקחים ברשימת אקסל זה לא נכון. אני בעצמי לא נכנס לשום אקסל כדי לקרוא משהו לפני שאני עושה פעילות, אוקיי? אם אני עושה פעילות מסוימת, אני נסמך על הוראות כתובות, ולכן אני מציע להסתכל על למידה ארגונית בצורה מאוד פשוטה וממוקדת ביישום. כי לקח הוא החלטה לשינוי,
ולכן צריך לנהל אותו כמטלה. אם אני רוצה לעשות משהו בצורה שונה, אז יש לעשות כך וכך, באיכות כזאת וכזאת, בתזמון כזה וכזה, אוקיי? יש לוודא שכל המילואימניקים מקבלים אישור חנייה 24 שעות לפני שמתייצבים לצו 8, סתם אני אומר, וזה באחריות של קצין ניהול החניונים, אוקיי? ולכן, וזה חיבור אחרון בעצם מוקדים שדיברתי עליהם קודם, כשאני מבין שאני צריך לעשות משהו בצורה שונה, ואני מחליט לשנות את דרך הפעולה שלי, תמיד צריך לעשות את אותם 3 דברים. אחד זה להגיד לכולם, תראו מה למדתי, לכל מי שאני יכול, ופה זה מתחבר לנו למי אני מפיץ את המידע ומי השותפים שלי לתהליך. הדבר השני הוא לוודא שיש גוף שיודע לכתוב ולמסד את ההחלטה שלי לשינוי, כדי שהידע לא ייעלם מיד כשהמצב משתנה, או כשיש לי יותר עומס. והדבר השלישי הוא לחשוב תמיד על ההכשרה במקורות שלה. זאת אומרת, אם עכשיו טייס למד לזרוק פצצה בדרך אחרת, אני קודם כל מזהה את כל הפרטנרים שלי לנושא הזה, שהם מרובים, הם לא רק טייסים, הם גם אנשי תכנון, וגם אנשים במעגלים אחרים מקצועיים ומבצעיים, להודיע לכולם, אני עושה את זה אחרת, לכתוב את זה בנהלים ובתורות, ומיד לסגור מעגל למול מי שמכשיר את אותם טייסים, על מנת שהם לא יגיעו עוד חצי שנה לשטח, ואז פתאום הם מתמודדו עם שיטה שבעצם שונתה, אבל בבית ספר לא לימדו אותם. אז זה בעצם המוקדים שלי, ואני חושב שזאת הדרך ליישם את הלקחים, ולא מאגרי לקחים. בקיצור, מה שלמדתי על ניהול מידע וידע בחרבות ברזל, זה שחשוב שאנחנו נבין מה התהליך, ושכל השלבים יהיו ברורים לכולם, שנדע לזהות את האנשים שעושים איתנו את העבודה, או את כל אנשי הארגון, כדי לזהות אותם, או לפי התפקיד, או לפי היררכיה, או לפי השמות, גם וגם. נחשוב על הטמעה כמפתח להצלחה, על איך אני מביא פתרון ניהול ידע ומשתמש בו, מי השותפים שעוזרים לי, בין אם זה אנשים מקצועיים שיעזרו לי, ובין אם זה שגרירי ניהול ידע שאני יכול להפעיל אותם, ולחשוב בצורה פשוטה וממוקדת ביישום על למידה ארגונית. סיימתי בדקה איחור, והאם יש שאלות? הכל טוב עם הזמן. יש שאלה למישהו? טוב, אם מישהו רוצה לפתוח את הדיון, זה כאמור בדף פייסבוק, ניהול ידע בארגונים. תודה רבה ליאור. אהבתי את הנקודת מבט של בסוף אם אני חושב על זה כאיזשהו מכלול, באמת הרבה מהדברים שאולי כדאי גם לחשוב עליהם, זה איזשהו לא רק מיקוד במה שהארגון עושה ורוצה להפיץ לכולם שהוא עושה, אלא באמת לבוא ולקחת כל פרסונה, כל פרופיל, כן, של איזשהו משתמש קצה, ולבוא ולהגיד, אוקיי, אתה חייל מילואים בבסיס כזה וכזה, וחמ"ל כזה וכזה, הנה רשימת המקורות שאתה צריך, הנה רשימת אנשי הקשר שאתה צריך, הנה סדרת המידע שאתה צריך, תבואו נקודת מבט דווקא של הפרופיל מלמטה. זה לא קל, מניסיון שאנחנו מנסים גם לעשות בארגונים, אבל זה שווה. אז תודה רבה, ואנחנו עוברים מכאן לדיון מונחה עם איציק חנן, בנושא ניהול ידע. למה דווקא עכשיו? איציק, אליך. נכון. היי, שלום לכולם. לפני שנתחיל, קודם כל רוצה להגיד ממש כל הכבוד על הארגון, למוריה, ליהודה, לכל מי שהעביר פה, היה פשוט מרתק. ואנחנו בחלק האחרון, וזה בעצם הולך להיות איזשהו דיון, אני אנחה אותו רק כדי שלא יהיה מה שנקרא בלגן, כדי שנשאר ממוקדים. מה שעשינו כדי להתכונן, וכאן אני צריך להגיד גם תודה קטנה ל2-3 אנשים שעזרו לי קצת לחשוב ולכוון את הדברים, לדני פולטון, קרן שניידר וליהודה היקרים, שאולי ירצו עוד מעט גם לדבר, אז כמובן. עשינו איזשהו סקר מקדים בקבוצה שלנו בפייסבוק, קצת כדי לקבל קצת את רוח הדברים, לראות מה אנשים חושבים, איך ארגונים נערכו, אם בכלל, בעניין ניהול ידע, בתקופה שאנחנו נמצאים, תקופת חירום, תקופת מלחמה, לקבל קצת רחשי השטח, ועל בסיס זה בניתי קצת את המצגת ואת השאלות,
כך שמי שעולה, מה שנקרא, מי שעולה לשידור, יסתכל אולי על השקף, יקבל השראה, יענה על שאלה או שתיים שעלו גם בשקף, ויתייחס אליהם תוך כדי הדברים שהוא רוצה להגיד. בסדר? אין לנו הרבה זמן, יש לנו משהו כמו רבע שעה, אז אני לא בטוח שכולם יוכלו לעלות. רק מי שעולה בבקשה, יפתח מצלמה ונזכור שיש לו בערך 2 דקות לשאת את דברו לאומה. אז אני אשתף שנייה את המצגת, תגידו לי אם אתם רואים. רגע. אוקיי, אתם רואים את המצגת שלי? מצוין. כן, רואים. מעולה. אז בואו נתחיל, שוב, זה הדיון בעצם, ניהול ידע בחירום, דיון מונחה, וכתבתי למה עכשיו, ואני אגיד כבר אמירה על השקף הזה, מישהו העיר לי, תקשיב, למה דווקא עכשיו נשמע קצת מה שנקרא מתגונן, מתנצל, ואני לגמרי מסכים, אנשי ניהול הידע, אנשי ההדרכה, אנשי הלמידה הארגונית, מזמן לדעתי, צריכים להפסיק או הפסיקו להתנצל על עשייתם, שהיא לגמרי בקור, לגמרי צריכה להיות שם, לגמרי מועילה, וזהו, אחרי האמירה הזו נתחיל. איציק, רק קטנה, אנחנו רואים את השקופית עם הסליידים בצד, זה בסדר? כן, אוקיי. זה בסדר גמור. בואו נתחיל עם המסר הראשון שעלה מתוך זה, מי הראשון האמיץ הראשון או האמיצה הראשונים? שאני אבחר? אני יכול להגיד על זה משהו. קדימה, דני. הסטופר מתחיל. כן, אז יש לי עוד משהו להגיד אחר כך, אבל על זה אני אגיד שאני לחלוטין מסכים, כי, וזה מאוד מתקשר למה שקודם אמר ליאור, מדהים ליאור הייתה הרצאה שלך, זה שבעצם מה שאני חושב שהבעיה היא לא בזה שאין לכאורה ניהול ידע בחירום, אלא כי לא עשינו ניהול ידע בשגרה. זאת אומרת, האישו המרכזי פה זה לא ניהול ידע בחירום כן או לא, אלא ניהול ידע בשגרה כן או לא. ולכן אני מסכים לחלוטין עם המסר שאומר שארגונים שבזמן שגרה יטמיעו שגרות נכונות, ויטמיעו מנגנון שבו מאפשרים לנו להגיע לתובנות, מידע וכן הלאה, ישרדו במצב של שבירת שגרה. אגב, הערת סוגריים, לא כל מצב של שבירת שגרה הוא מצב חירום, אוקיי? גם כשאני הולך לעשות עכשיו יום כיף עם הצוות שלי זו שבירת שגרה, וזה עדיין לא מצב חירום. אז זה מה שיש לי לומר לעניין הזה. וזה אולי הזמן, אולי סתם להזכיר, אחד אני אומר, הוגי הדעות של ניהול הידע שהלך מאיתנו בסוף ספטמבר, אני מדבר על לארי פרוסק, אז לארי פרוסק היה נוהג להגיד, יש לו ציטוט שכל הזמן אומרים עליו, שאומר משהו כמו, those companies that don't adapt the understanding that knowledge management is the core of production, even more than capital, even more than labor, even more than money, will slowly die and they will not know even what killed them. אז זה מה שיש לי להגיד על הסלייד הראשון. אני רוצה להגיב, כי אני חושבת שהסלייד הזה הוא לא לגיטימי. כי כולנו מאמינים שארגונים באמת שעושים שימור ידע, טוב להם יותר בשגרה וטוב להם יותר בחירום. אבל מה פתאום אנחנו שואלים את עצמנו? אנחנו חתול ששומר על השמנת? אני חושבת שלמרות שהוא נכון, הדרך היחידה לאמת אותו, הוא אם שואלים את השאלה הזאת, מנהלים עסקיים, מנכ"לים, ולא שואלים אנשי ניהול ידע. אני לא יודע אם שומעים אותי, אבל אני אולי הייתי רוצה לחדד פה איזה משהו. כשאני קראתי את השקף הזה, מה שאני ראיתי, זה לא רק האם אנחנו מנהלים את הידע, כאילו האם אנחנו מנהלים את הידע למצבי חירום, זאת אומרת, איך להתמודד, אם עכשיו יש לי מצב חירום, איך עכשיו אני מתמודד עם האתגרים האלה של להעביר מסרים, שהם מסרים שמיועדים לחירום. אוקיי, האם אנחנו כמנהלי ידע מכינים את הידע גם במצב של שגרה שלנו, למצב שבמידה ויש מקרה חירום,
מה לצורך העניין הנציג אמור לענות, איך אמורים להתייחס למצבים האלה, איזה תהליכים צריכים לבצע בארגון כדי שיתמכו באותם מצבי חירום, לאו דווקא למצבי חירום. אני מקווה ששומעים אותי, כי הטלפון שלי לא להיט. שומעים. שומעים מצוין. פרשנות יפה. אני חושב שזה בדיוק נכון, מפני שחלק אינטגרלי מניהול הידע בשגרה הוא בדיוק השקף שאנחנו רואים אותו, כי בשגרה אנחנו צריכים לדעת להיערך גם למצבים שאינם שגרה, וזה בדיוק מה שכתוב בשקף הזה. אז זה לא שאנחנו מנהלים בשגרה, אלא שבשגרה אנחנו נערכים לקראת מצבים שאינם שגרה. אני רוצה להוסיף. כל איש ניהול ידע יגיד שזה מצוין. איזה איש ניהול ידע לא יגיד שזה דבר שברור תורם לארגון? זו שאלה שהיא די, שוב, השתולה לנו, זה חלק מהגדרת התפקיד שלנו. אז לא, אז השאלה היא, האם הארגון באמת נערך לתוכניות מגירה שכאלה למצבים של חירום, מה עושים במצבים של חירום? אנחנו יכולים, אגב, להמשיך את הדיון הזה בשמחה גם בקבוצת הפייסבוק, בדף הפייסבוק, אפשר לפתוח על זה דיון. בואו, כדי באמת שלא ניכנס אחד דברים, בואו רגע, כדי שלא ניכנס אחד הדברים של השני, דני, תרצה להוסיף עוד משהו? אפשר נוכל להתקדם? קדימה, תודה על הזמן. אני רואה שציפי ביקשה לדבר? כן, רק להתחבר למה שאמרתם, אני חושבת שבגדול, מה שעובד בשגרה טוב, עובד גם בחירום טוב. ואם אנחנו מצליחים לייצר ערוצים נכונים של ניהול הידע בשגרה, אנחנו מרחיבים אותם, מפתחים אותם, מטמיעים אותם יותר טוב בחירום. באיזשהו מקום, קשה להגיד את זה למצב הנוכחי, כי אנחנו כולנו באבל ובצער גדול, אבל זו גם סוג של הזדמנות. זאת אומרת, אני ראיתי שדברים שאנחנו עבדנו איתם נכון, אבל נתקלו בקשיים כאלו או אחרים, דווקא עכשיו, בשינוי הפעילות, אנחנו הצלחנו להטמיע אותם, כאילו כי בעצם לא הייתה ברירה. ונאלצנו ערוצים שונים ולעקוף מכשולים שונים. אני ממשרד הרווחה, אנחנו מתכללים את כל מערך הפינויים במלונות, היה לנו המון ניודים של מסגרות, המניפה שפעלנו בה הייתה מסועפת מאוד, ואם לא היה לנו ערוצים מוקדמים שעבדו טוב, אנחנו היינו נכשלים כישלון גדול, וכמו שאתם יודעים, ראיתם אותנו בעצם בכל מקום, דווקא בגלל הערוצים שכן עבדו נכון בשגרה. זה רציתי רק להוסיף. ציפי, את רואים את השקף מול העיניים? כן. מסקרן אותי לשמוע מה דעתך דווקא על הארגונים שסימנו, שוב, זה לא היה איזה סקר מדעי, אבל דווקא על הארגונים שסימנו שהם לא מתעסקים כרגע, כבר יש רעש. מישהו כאן תחשתיק עצמו, דווקא ארגונים שסימנו שהם אין להם זמן כרגע, או אין להם את האנרגיות כרגע, ומתרכזים בכל הפעילויות האחרות, ולא עוסקים כרגע בניהול ידע. לא הייתה לנו הפריבילגיה הזאת. ואני חושבת שזה שלא הייתה לנו הפריבילגיה דחף אותנו למקום הזה. אתה חייב לנהל את הידע בצורה הכי מושלמת שאפשר, הכי קרוב למושלמת, כדי להצליח לגלגל את המערכת הזאת, וגם אני רוצה להגיד ליום שאחרי, אנחנו כולנו נידרש לזה. ומהרגע הראשון יש לנו תיעוד גם על הכישלונות הגדולים שלנו. עוד מישהו? רק אני רוצה שכולם ישמעו את האמירה הזאת, לא נעים להגיד, אבל אנחנו חייבים לתעד גם בשביל שנדע מה לעשות עכשיו, גם בשביל שנוכל ללמוד את זה לעתיד, ושוב, כמו שאמרת, לא נעים, גם בשביל כשישאלו אותנו ומה אתם עשיתם, נצטרך לדעת לשלוף את הניירות. תזכרו גם את זה, גם אם זה לא הכי פוליטיקלי קורקט להגיד. אני עברתי שקף עם עוד מסר שעלה מתוך השאלון. אגב, אני מאוד מתחבר אליו, ושמעתי אותו יותר מפעם אחת השבוע, שרוצה להתייחס. קרן? אז היי, אני אשמח להתייחס.
בוקר טוב לכולם. אני חושבת שקודם כל אני אגיד תודה רבה על היוזמה, זו יוזמה מצוינת בדיוק בשעה הזאת. גם עם זה שאנחנו בתוך הלחימה, אז מירי שמואלי, נעים להכיר, מנהלת ידע בתעשייה אווירית. מובילות, אני ויפית רנד, מובילות עכשיו פרויקט של ניהול ידע במערך ההון האנושי, למעשה ביחד עם מוריה והצוות שלה, ולמעשה זה בדיוק השעה היפה, מאוד מתחברת למשפט כאן, השעה היפה של מנהלי הידע לעסוק בדיוק במה שאנחנו טובים. אז מתחילת הלחימה, בנוסף על התפקיד שלנו כמנהלות ידע במערך ההון האנושי, אנחנו גם כן נציגות המערך בשעת חירום, אז ממש מלכתחילה, מאותו היום הארור, 7 באוקטובר, פתחנו את החמ"ל המרכזי בתעשייה אווירית, ולמעשה הקמנו חמ"ל שכולו לתעד את המקרים, אירועים המזעזעים שהיו ב-7 באוקטובר, במטרה גם מצד אחד לתת תמונה על נוכחות העובדים, איפה העובדים שלנו נמצאים, יש לנו עובדים בכל מקצה לקצה, מצפון ועד דרום, כמות מגויסים, כמו כולם יש לנו הרבה מאוד עובדים מגויסים, אני לא אגיד כרגע אחוזים, אבל אחוזים מאוד מאוד גבוהים מכלל החברה, מה שמשפיע על ההמשכיות שלנו, ואנחנו לא יכולים שזה ישפיע על העסקיות, על המצב העסקי שלנו, מאחר ואנחנו גם כן מספקים ותומכים במערכת הביטחונית. אז מצד אחד זה בעצם לייצר איזשהו בסיס מידע אחוד אחד שמרכז את כל הנתונים לטובת המנכ"ל, ומצד שני יצרנו אוגדן הנחיות וכלים למנהלים ולמערך ההון האנושי, שהוא כולל בתוכו, הוא גם ריכזנו את כל המידע, כי יש הצפה של מידע והמון מסרים שעוברים לאנשי ה-HR וגם למנהלים, המון כלים שמסייעים למנהל איך להתמודד עם שיחות עם עובדים, ואיזה כלים יש להם מבחינת כל ההיבטים של העובדות הסוציאליות. אז ארגנו אוגדן כזה שכולל בתוכו את כל המאפיינים, וכמובן מתחברת רגע להרצאה של מוריה בתחילת הוובינר, אז תיעדנו את הכל והנגשנו אותו במקום אחד שהוא יכול בקליק אחד שאפשר יהיה להגיע אליו, ואחד הדברים הנוספים לצורך ההטמעה זה בעצם המובילים שלנו במערך ההון האנושי, להיות שגרירי המידע שלנו והידע, פרסמנו אותו ותקשרנו אותו גם בהיבט הזה באיזשהו פורום בטימס שעשינו אותו ממש בימים האחרונים. אז עד כאן. מעולה. אפשר להתייחס גם אצלי? הרים יד? כן, תודה. אני אשמח רק להתייחס בקצרה. אנחנו עשינו פשוט תוכנית המשכיות עסקית בכל מה שקשור לזה, אבל אני רוצה לדבר בכובע אחר, דווקא מהקהילה של אנשי ונשות למידה וניהול ידע. יש ארגונים שהתפקיד הזה הפך להיות משמעותי בזמן מלחמה או בזמן חירום, ויש ארגונים שהוציאו הרבה לחל"ת, חשוב להגיד את זה גם. כלומר שדווקא בזמן שכביכול ניהול ידע אמור להתאפס כדבר הכי חשוב, הוציאו ארגונים שלמים ומחלקות שלמות לחל"ת, או שבעצם לא לקחו בתפקוד השוטף משהו חלק משמעותי. וחשוב גם לשים את זה על השולחן, שבעיתות חירום ובמקומות כאלה, הרבה מאוד מהארגונים, אני מדבר על ארגונים עסקיים, כן? לא לארגונים לוחמים, או לא לצה"ל, לא לשב"כ וכו', ארגונים עסקיים שהתפקידים האלה פשוט הולכים הצידה, אז חשוב לשים את זה גם בפרספקטיבה, לא, זה לא שעה הכי יפה. אני חושב, אני מאמר, אין לי שום מחקר, אבל לדעתי 30-50% מהארגונים או חל"ת או לא לוקחים בכלל חלק פעיל בפעילות העסקית, הקור, אוקיי, בוא נשים את זה בעניין,
אנשי הלמידה והניהול ידע הם לא מלכי העולם ברוב הארגונים, הם צריכים להילחם על המקום שלהם וכל הזמן להצדיק את הקיום. היה לי חשוב להגיד את האנקדוטה הזאת, עד עכשיו אני מאוד נהנה גם עליו. אז אני רוצה להתייחס, חסרה שם מילה בציטוט הזה, אוקיי? זה לא שעתם היפה, זאת צריכה להיות שעתם היפה, ואני אסביר למה. אוקיי. אם יש שעה שבה צריך לדבר על שימור ידע, אנשים שבאים, אנשים שהולכים, אני לא יודע, הדרכות חדשות, כאילו, זה עכשיו, ושוב... לא, זה לא עכשיו, זה היה קודם, זה לא עכשיו. לא, אם לא הכנת את זה קודם, אם לא הכנת את זה קודם, זה לא עכשיו, אם הארגון לא מודע לערך שלך לארגון, לערך של, קודם כל ניהול ידע ולמידה הם לא אותו דבר, ואנחנו חייבים סוף סוף להפריד את זה, זה לא אותו דבר, זה פשע שאנחנו עושים את זה ביחד כל הזמן, זה לא אותו דבר, שזה צרכים אחרים ודברים אחרים וחוזקות אחרות שנותנות לארגון את משהו. אני פשוט... תמי, את מוכנה לפתוח את זה? כיוון שאנחנו בדקה ל10:30, וזה נושא כל כך חשוב שאת מעלה, את מוכנה לפתוח על זה דיון בקהילת הידע שלנו? כן, אני יכולה לשפוך את זה דיון. 10:30 ואת לקחת... לא, סבבה, אני גם איתת עלינו פצצה חשובה מאוד. נכון, עכשיו גם מעבר לזה, ניהול ידע, אני די התנגדתי לכל מה שקורה בכלל עם כל הסשן, כי ניהול ידע לא עומד בצד בחירום, הוא חלק מהארגון, יש הנחיות, גם רגולטוריות להרבה ארגונים שצריכים להכין דברים לחירום, אנחנו לא יכולים להתייחס לניהול ידע בצד בחירום, זה לא דבר שצריך להיות לפי דעתי, צריך להסתכל על כל המכלול. זאת אומרת, יש כאן הרבה ארגונים שעבדו, היה להם ניהול ידע והיה להם דברים של איך עובדים בחירום, כי יש להם הנחיות רגולטוריות אחרות לא קשורות בכלל לניהול ידע, אוקיי? זאת אומרת, זה תחום אחר, ומעבר לזה גם למידה וניהול ידע לגמרי צריכות לעבוד אחרת, גם בשגרה וגם בחירום, שזה אין לי בעיה לפתוח. ביי. יש לנו זמן, יהודה? לא. אין לנו זמן? אוקיי. אם מישהו רוצה להישאר איתנו ויש לו זמן בשמחה, אבל... אני רוצה להגיד שני דברים אחרונים לפני שמסיימים. למסר השלישי, הוא מאוד מגיע מהבטן, אוקיי? כלומר, הוא נראה לי נכון. אני מודה שלא הצלחתי למצוא דוגמה אמיתית לאיזה משהו שיכול כרגע לקרות שלא יכול לקרות בכל זמן אחר. דיברתי עם אנשים לפני הוובינר הזה, אמרתי, תראו איך בקורונה פתאום פתחו את הזום, ומה שהיה לא אפשרי עם שיחות ועידה הפך להיות מה שנקרא קומודיטי. אז הנה, אולי גם עכשיו במלחמה יכול לקרות דבר כזה. מישהו העיר לי שהזום הוא דוגמה לא טובה, כי הזום באמת פתר בעיה אמיתית, דני דיבר איתי על זה, אז הוא באמת פתר בעיה אמיתית של לא היה אפשר להיות קרובים אחד לשני. אז אם יש איזשהו רעיון, מה הדבר שעכשיו, מה שנקרא, אפשר להזיז אותו דווקא בשעת חירום, אני אשמח לשמוע. והמסר האחרון, שוב יש פה עוד דברים, אגב אני אשתף את המצגת, אוקיי, אחרי זה אם תרצו. הסיבה למה דווקא עכשיו, שוב לדעתי תמי, ולמה דווקא עכשיו לעסוק בזה וגם להמשיך וגם בשגרה וגם עכשיו, בגלל השקף הבא והאחרון. זו סיבה בעיניי מספיק טובה. אם יש למישהו ספק, כך לפחות לדעתי, המשבר הבא בדלת, זה יכול להיות קורונה 2, זה יכול להיות מלחמה מהצפון, או כל, רעה אחרת שתתרגש עלינו. למה? תסתכלו על 10 שנים האחרונות, זה קרה. זה למה. אבל זה בדיוק מה שאני אומרת, החירום הוא שגרה, כאילו, החירום הוא שגרה, זה מצבנו הקיומי, מה שאמרנו. איציק, אני חושב שגם בסקר ששלחת, אז גם רשמתי באמת איזה משפט, אמרת איזשהו, מה אתה חושב על ניהול ידע, אז באמת רשמתי שם שאני חושב שהשגרת ניהול ידע זה החירום, ושיש חירום, אז זה בעצם, זה השגרה של ניהול ידע. אז נראה לי שזה מסכם ככה את הנושא הזה. המון שאלות מדהימות להמשיך לדון עליהן בקבוצה, אז באמת כולם מוזמנים לפתוח דיונים בדף קהילת ידע בארגונים, בפייסבוק. אני אעשה את זה ברשותכם כדי שזה יהיה מסודר, אני אפתח את הדיון בסדר גמור. אני אתייג אתכם ואציק לכם בהתאם.
בסדר גמור, תודה רבה לכולם, לארגון, להרצאות, למשתתפים, כמובן לכם. תודה רבה, כל הכבוד. המון תודה רבה. כל הכבוד, היה מעולה, תודה רבה לכם. תודה רבה. טוב, תודה. ביי ביי. תודה. תודה אלפים, תודה. היה מצוין, תודה. מה יזהר? יהודה. שפיגלר, אתה עכשיו בקריה או שאתה בבית? אלא שומעים את המיוט, ליאור. היום אני בחופש. עכשיו? האוזניות האלה מבלבלות בטירוף, אני בטוח שאתה היית באיזה תא שליטה. כן, לא, בתא שליטה אין חיבור לאינטרנט, לפחות לא כזה, אבל היום אני בחופש. כן, כן, אבל היה מעולה, חבר'ה, היה מלמד, הנה גם... היי לנה. הנה גם אילנה. בסוף נשארו פה ההארדקור של החברים. תשמעו, אז זהו, למי שנמצאים פה עדיין... אני באיכילוב, במחלקת ילדים עם הבת שלי. שווה כל רגע. היה שווה כל רגע. אני סבבה, תודה, היה מעניין מאוד. הבת בסדר? הבת בסדר. הכי חשוב. אני השחרתי את הספר צה"ל כארגון לומד. זוכר את זה? שפיגלר. כן, בטח. יהודה זוכר? אז יש לי אותו בדיגיטל. השחרת אותו. יאללה, אז למה אתה שומר? מצאתי אותו, ולאלה מכם שנשארו עד עכשיו, אני אתן גם את הלינק. הופה, שווה להישאר. שווה להישאר. שנייה אחת. עד עכשיו, אם אתה תרשה לי יהודה להגיד מילה כפירה, אני חושב שבשביל צבא, מלחמה זה לא חירום. נכון, צבא. אני לא לחדד את זה. מלחמה זה תוצר של החברה הזאת, הוונדור הזה שנקרא צבא. אנחנו משגשגים. המחמודה הזאת עם השווה אנוש, היא מסדרת לי את הראש, היא נותנת לי את האפשרות לעבוד עכשיו, כי היא סגרה את הפינה הזאת, היא מהממת. אנחנו משגשגים. אמרתי את זה גם ליהודה באחד על אחד, אנחנו בקצב עבודה מדהים. אז אני אומר, מלחמה, אם מלחמה בשביל הצבא נתפס כחירום, מצבנו בעייתי. 213. לחדר מספר 17. 213. בהצלחה. ביי, בהצלחה. בהצלחה. ביי. תסלחו לי על ההבחנה הלא יפה הזאת. אתה צודק, דני, אתה צודק. אנחנו לא צריכים לקרוא לזה חירום, זה אחד ממצבי הפעולה והקיום המרכזיים של הצבא, אולי המצב המרכזי שבו צריך להפעיל את הצבא, כן? ואני מאוד אהבתי, ליאור, אני לא סתם אמרתי את ההבחנה שלך, כי היו לי דיונים מקדימים עם איציק על זה, ואני חושב שאנחנו מתבלבלים לפעמים בין שלושה מושגים שקוראים להם משבר, חירום ואסון. לפעמים אנחנו משתמשים במילה אסון. ואני חושב